פשוט זה הפסיק לנו, כי היה לי די זיכרון מלא. אוקיי, תראה להם איך אנחנו נראים. אוקיי. אנחנו בתוך דלת. אנחנו ספיד. ייי. רגע, אנחנו סטיב, רוצים להחליף סקין? כן, בואו נחליף סקין. אני יודע להחליף. בואו, רוצים להחליף סקין? אוקיי, תקשיב, יש לי סקין מעולה. מה זה אכפת? יש לי סקין ממש טוב. תקשיב, אני אגיד לך איך לרשום אותו. כן. איפה הסקין? יש לך מלא סקינים מגניבים. אוקיי, תעשה סקין חתיך. איזה? תגיד. תבוא עוד. את זה. לא, עוד. עוד, לא. עוד. אילי אוהב את הסקין הזה. את הסקין הזה, סליחה. עוד. עשינו פה סיבוב. עוד. זהו. כשמגיעים... אתה רוצה אותו? בוקסר סטיב. בוקסר ספיד. סטיב. טוב, רגע. בואו נעיף את הדלת. כן, תעיף את הדלת, זה מכוער. תכינו כבר... אני יכול להשיג לנו אמרלד. תכינו כבר את החסל זומבים. מותר לי. אולי תעבור כרגע למשחק יצירתי ואז ניקח לנו דברים. אין לנו פקודות. זה בוס רע. חבל שאין לנו פקודות. יש לנו גם כלבים שומרים. זה לא לבית. אי אפשר. רגע, אבל זה עם רובים, נכון? לא. לא, זה לא מוד. וואי, איך בא לי מאוד, אבל אין לי.